אתם אנשים הצופות בנו בבית, האם אתם יודעות מהי צפיפות רקמת השד שלכן? אם לא, אז כדאי שתבררו, כי הנתון הזה חשוב מאוד לגילוי מוקדם של סרטן השד. ועל כך נדבר עם דוקטור מירי סקלר לוי, שהיא מומחית להדמיית מחלות שד, מנהלת היחידה לדימות השד במרכז הרפואי תל השומר. שלום לך, דוקטור סקלר. שלום. ממה מורכבת רקמת השד? שלנו, גברים ונשים, למעשה דומה, נכון? כן. רקמת השד מורכבת מהרקמה הפעילה, שזה צינורות החלב, התאים שמצפים אותם, כל הרקמה התומכת, ומסביבם רקמת השומן. כשאנחנו יודעים שבגיל הצעיר, המרכיב המשמעותי הוא באמת הרקמה המתפקדת, שזה שוב צינורות החלב והרקמה התומכת, זה החלק הצפוף, ורקמת השומן היא בכמות קטנה יותר. ככל שאנחנו מתבגרות, כמות השומן הולכת ועולה, והרקמה הצפופה הולכת ויורדת. כלומר, הצפיפות היא צינורות החלב והמרכיב הבלוטי של בלוטת החלב. נכון. ולא של השומן. נכון. אוקיי. נכון. עכשיו, הביטוי של זה, כפי שאנחנו רואים בבדיקה שלנו, בבדיקה העיקרית, בדיקת הממוגרפיה, הוא מה שאנחנו קוראים צפיפות השד. יש לזה ביטוי בצילומים. ואנחנו למעשה בצילומים יכולים לראות את המבנה של רקמת השד, בין אם הוא שומני ובין אם הוא צפוף. ואנחנו יכולים, יש היום 4 דרגות, אנחנו מחלקים את זה למבנה שהוא שומני בעיקרו, מבנה שהוא שומני עם מעט רקמה, או מבנה שהוא כבר יותר צפוף, וזה דרגה 3 או 4. ואת זה אנחנו כמו רואים בבדיקת הממוגרפיה. מה ההבדל בין שד צפוף לשד סמיך? ההבדל הוא, כפי שאנחנו מתייחסים לו בבדיקת ההדמיה, בבדיקת הממוגרפיה, הוא בשד שהוא שד שומני, אנחנו יכולים לגלות גידולים בצורה מאוד טובה. זאת אומרת, הרגישות של בדיקת הממוגרפיה היא מעל 90%. בשד שומני. בשד שומני. כן. אבל בנשים שיש להם שד צפוף, אנחנו מוגבלים. אנחנו עלולים לפספס, זה לדוגמה, אנחנו רואים כאן מבנה של שד צפוף, והצפיפות בבדיקת הממוגרפיה נראית כלבנה, כן. זה כל הלבן. כלומר, כל הגוון הלבן זה בגלל הצפיפות, זה נכון, בגלל הבלוטות נכון, וכל בלוטות. נכון. Okay. והבעיה העיקרית היא שגידול יראה בדיוק לבן גם כן, ואנחנו פשוט לא יכולים להבדיל בין המבנה הצפוף, הבלוטי, המתפקד, התקין של מבנה השד, לבין גידול שמופיע, פשוט אי אפשר כן. להבדיל ביניהם. עכשיו, לאישה יש שד, זה השד שלה, אין לה שד אחרת. אז מה משנה אם השד, אם שהאישה תדע אם השד שלה צפוף או לא צפוף? אז החשיבות היא, כשאנחנו כותבים תשובת ממוגרפיה, אנחנו, המשפט הראשון שאנחנו צריכים לציין הוא מה צפיפות השד, והחשיבות היא רגישות בדיקת הממוגרפיה. זאת אומרת, אם אישה באה לבדיקה, והמבנה השד שלה הוא שומני, ובדיקת הממוגרפיה היא תקינה, בסבירות מעל 90-95%, אכן אין לה ממצא בשד. אבל אישה, היא מבנה שד צפוף, והיא באה לבדיקה והבדיקה תקינה, אנחנו עלולים לפספס מעל שליש מהגידולים. ולכן חשוב לדעת, לא פעם קורה שנשים מרגישות גוש, הן מגיעות לבדיקת ממוגרפיה, וזה המבנה שלהן. ואכן בדיקת הממוגרפיה תקינה לחלוטין, אבל אנחנו פשוט לא מסוגלים להבחין בגוש בבדיקת הממוגרפיה הזו. וכאן החשיבות, לדעת שבנשים עם מבנה צפוף, בדיקת הממוגרפיה לפעמים לא מספקת. את אמרת לנו שלנשים צעירות בדרך כלל יש שד צפוף, אז האם בכלל שווה או כדאי לעשות לנשים צעירות בדיקת ממוגרפיה? ככה, אז זה נכון שבנשים צעירות יש באמת מבנה שד צפוף. יחד עם זה אנחנו יודעים על סמך עבודות, שאם לדוגמה בגילאי 40, 70% מהאנשים יש להם מבנה צפוף, אבל גם בנשים בגיל 50 וגם בנשים בגיל 60, קרוב ל-30-40% מהם יש מבנה צפוף, וכאן אנחנו רואים דוגמה נוספת. כל האזורים הלבנים הם פשוט מבנה צפוף שמאוד קשה להבחין בגידול. אנחנו מדברים עכשיו על התמונה מצד שמאל. התמונה מצד שמאל, נכון. נכון, זה מבנה צפוף בחלקו. נכון, זה מבנה צפוף בחלקו שאנחנו בקושי יכולים להבחין באיזשהו גידול, ולדוגמה, אם מסתכלים בצד ימין, אז זה אחת הטכנולוגיות החדשות שיש, אז רואים ממוגרפיה עם חומר ניגוד, מזרקים חומר ניגוד, ואנחנו רואים בבירור את הגוש. מה זה למעשה אותו שד? זה אותו שד. שפה הזרקת חומר ניגוד, ופה יש לנו את הגוש שהוא גידולי. נכון, שמאוד קשה בדיוק, שהוא גוש גידולי, ומאוד קשה להבחין בו בתמונה השמאלית שהיא הממוגרפיה הרגילה. ולכן יש שאלה גדולה, מתי אנחנו ממליצים להתחיל בדיקות סקר לגילוי מוקדם של סרטן שד, ואנחנו ממליצים, משרד הבריאות מגיל 50, אנחנו, בדומה למה שנעשה על פי המלצה בארצות הברית, ממליצים מגיל 40, ו...
לא בגיל מוקדם יותר, והסיבה שלא ממליצים באמת בגיל מוקדם יותר, אחד, השכיחות של סרטן שעד מתחת לגיל 40 היא לא שכיחות גבוהה, ולכן לא מתחילים בדיקות סקר, ושניים, זה באמת בדיקת הממוגרפיה לא תהיה מספקת, לא תהיה רגישה, לא תיתן לנו את הגילוי המוקדם שאנחנו רוצים בנשים צעירות. האם קיים איזשהו חוק או נועל שמחייב את המכון שבודק את הממוגרפיה להגיד לאישה, תקשיבי, יש לך רקמת שד צפופה, ההבחנה פה היא לא בטוחה כמו בבדיקות אחרות? אז הפענוח של בדיקות הממוגרפיה מתבסס על לקסיקון לפי האיגוד האמריקאי, ואכן המשפט הראשון צריך לציין מהי צפיפות השד על סמך 4 דרגות. אבל נכון להיום זוהי המלצה, והרבה מאוד מכונים אכן מציינים את זה כדי שהאישה תדע האם בדיקת הממוגרפיה שלה מדויקת, האישה והרופא, או הבדיקה הזו היא פחות מדויקת וצריך להוסיף איזושהי כן. בדיקה נוספת. מהי הבדיקה הנוספת? והבדיקה הנוספת הראשונה שאנחנו משתמשים בה היא בדיקת האולטרסאונד. בבדיקת האולטרסאונד, אכן, כיוון שמדובר בטכנולוגיה שונה, היא לא מתחשבת בצפיפות השד, ואכן, כשיש צפיפות שד כזו גבוהה, אנחנו משלימים את הבדיקה עם בדיקת האולטרסאונד, ובמידה ויש איזשהו ממצא שיסתתר בצפיפות הזו בבדיקת הממוגרפיה, אנחנו בהרבה מאוד מקרים נזהה אותו בבדיקת האולטרסאונד. כלומר, זה נעשה באופן אוטומטי, או אם אישה נשלחת לממוגרפיה, ואתם רואים שד צפוף, אתם ממליצים לעשות לה גם... נכון, אז זה תלוי ככה בהתנהלות של המכונים, אבל לדוגמה, הצורה העדיפה היא כשאישה עושה בדיקת ממוגרפיה, הרופא שמפענח מסתכל על הבדיקה, ובמידה יש שד צפוף, אז אנחנו משלימים את הבדיקה עם בדיקת האולטרסאונד באותו מקום. בחלק מהמכונים, בהרבה מאוד מקומות, אין את הזמינות של רופא באותו מקום או של טכנאי שעושה את זה. ולכן, בסיכום הבדיקה יש המלצה, יש מבנה צפוף, אנחנו ממליצים להשלים על מנת לא לפספס ממצאים בשד. למה לא עושים רק את האולטרסאונד אם אנחנו יודעים שישנה בעיה? אז נכון... כי בכל זאת, הממוגרפיה היא קרינתית, והאולטרסאונד הוא אינוסנטי, הוא לא חשוף לקרינה. נכון, אז ראשית, אנחנו מתבססים על מה שנקרא באמת evidence-based medicine, ונכון להיום, בדיקת הממוגרפיה היא בדיקת הסקר היחידה שהוכחה כמורידת תמותה. וחשוב לציין, יש הרבה שאלות לגבי הקרינה בבדיקת הממוגרפיה, אבל זה בדיקה עם מינון קרינה נמוך, ואין סיכון בבדיקת ממוגרפיה. ממוגרפיה היא בדיקה עם מינון קרינה נמוך. והיא לא מסכנת את הנשים. היתרון בה הוא גדול יותר מאשר הסיכון המינימלי בקרינה הנמוכה בבדיקה. במשפט וחצי, מה את ממליצה לנשים? אז מה שאני ממליצה, בנשים שמבצעות, אנחנו מחלקים את הבדיקות לבדיקת סקר. בדיקת סקר ביצעת מגיל 40 או מגיל 50. במידה והמבנה שלך שומני והכל תקין, אז את יכולה להיות שקטה ובטוחה. ובמידה ויש לך מבנה צפוף, יש להשלים את הבדיקה עם בדיקת אולטרסאונד. זה מאוד חשוב. אני רק גם אוסיף, חשוב באמת שהאישה תדע ותאמין לגוף שלה. אישה שמרגישה משהו, עשית בדיקה, עשית בדיקת ממוגרפיה, עשית בדיקת אולטרסאונד. לעתים יש לנו בדיקות נוספות, כמו בדיקת ממוגרפיה עם חומר ניגוד, כמו בדיקת MRI. תאמיני לתחושות שלך ותדעי שאת יכולה להתעקש, אם את לא שקטה, להשלים בבדיקות נוספות. את יכולה להתעקש. אם את לא שקטה, תמשיכי לבדיקות אחרות. תודה רבה לדוקטור מירי סקלר לוי, ולכם הצופים בבית. סיימנו להיום.